מה תרצו להיות כשתהיו גדולים? Give me one reason why I shouldn't have my boy here pull your head off. How about a magic trick? Ta-da! ליצן. אלכס, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? אני רוצה להיות ליצן. ומה עם אלכס? איך הוא היה? אלכס? אלכס רגיש מושפל. אלכס, אתה ראית את מודעת אבל? אתה יודע מה קרה ליוני? לא אכפת לי מהזבל הזה, במיוחד אחרי כל מה שהוא עשה לי. אלכס, יוני מת! אין לך טיפת רגישות? הכל בסדר איתך? מה? מה קשור הכל בסדר? אני בסדר גמור. אולי תעזבי אותי, אני צריך ללכת. אלכס, חכה! חכה רגע, נו! להגן עליו. אני הרגתי אותו בשביל להגן עליו. די שילת מושב ברצח שלושה אנשים. מתראה בבית המשפט. Why so serious?